יש לנו עוד, יש לנו. על מה אנו חוגגים את חנוכה? על מלחמת האור בחושך שלנו כאומה, אך גם בתוך כל אחד מאיתנו ברמה האישית, וכולנו כחברה, חברה ערכית ורוחנית אל מול תרבות יוון מיובאת ומדודה. זה לא שאצלנו אין ערך לקידום האמנות, התרבות והמדע, נהפוך הוא, יש להם חשיבות גדולה, אך הדגש הוא להכניס לתוכם אמת ונשמה, שהרי אחרת סופם להביא דווקא לכליה. פצצת אטום היא תוצר של מדע בלי נשמה, ותרבות בלי מצפן ומצפון יכולה להשחית יותר מאשר לגרום הנאה, ולא רק כשמדובר בזמר וקטינה. צריך לבחון מה המקום שהדברים האלה תופסים בסולם הערכים, ושלא נתפתה להאמין שפרפראות הם המנה העיקרית וקישוטים הם גוף הדברים. על מה בסופו של דבר מספר סיפור החנוכה? על קבוצת היהודים הקטנה שלא על חיי המלחמה או על אדמתה, אלא נלחמה על נשמתה. היוונים לא איימו על קיומנו הגשמי, להפך, הזמינו אותנו לתוך תרבותם להתעמח. וכמו שחלק מהיהודים עשו זאת אז, אנו עושים זאת ובהתנדבות גם אתה. התמיעה והרצון להשתייך הם סיפור ישן שחוזר על עצמו במשך דורות. רק למעטים יש את האומץ לומר לא להצעות מפתות, ועוד לפחות יש את האומץ לומר כן לשמירה על המסורת והמורשת, גם אם תשלום מחיר והקרבה אישית על כך מאיתנו נדרשת. המסר שלנו בחנוכה הוא שלא משנה כמה המשימה נראית בלתי אפשרית, תמיד נלחם במי שמנסה להשמיד אותנו מבחינה מוכנית ותרבותית, ולא נוכל שלא לשייך מסר זה לפינת האור שלנו כאן, לקבוצה הקטנה הזאת שלנו שבאה ונלחמת כבר 10 שנים על מה שלא פעילה מובן, על העבר והמורשת והתרבות עם נשמה שאנו כולנו אוהבים, זוכרים ושומרים ונעימה. נגמין את צבי שלנו להדלקת נר ראשון של חנוכה. איזה נר ראשון? ראשון. ראשון. שלישי.